3. לתמנה באוכל, אם אפשר. זה לא בסרני. בסדר, לתמנה. טוב, בעיקרון זה לא בסרני, לעניין 6 שעות. זה כן בסרני, לעניין לכל אותו מטעם. בסדר? 6 שעות לא צריך מזה. טוב. ברוך הבא. שלום עליכם, שלום לכולם. טוב, אנחנו נעשה שיעור מעניין היום. מה, הכל טוב? אני רואה מצב רוח של חופש יש לכם. זה טוב, זה טוב, אני בעד. איפה נמצא יוסף? תראו לו דרישת שלום. טוב, אנחנו נמסור היום בעזרת השם שיעור בכמה עניינים. הנושא המרכזי שנדבר עליו זה קצת המשך למה שדיברנו, הריגת קינים בשבת. דיברנו על הריגת יתושים שאסור, הריגת בעלי חיים המזיקים, שזה מלאכה שאינה צריכה לגופה, שהיא דרבנן, אבל דרבנן חמור קראנו לזה, כך אמר תוספות וכך הלכנו, שמותר רק במקום היזק להרוג בעלי חיים. יוצא מן הכלל, יוצאת מן הכלל, הקינה. הקינה מותר להורגה בשבת. אנחנו רוצים להבין את התמונה מפני מה מותר להורגה בשבת. טוב, נתחיל בדברי הגמרא. אני יודע, אתם יודעים שהנושא בעצם עורר פולמוס גדול. כי יש לנו קצת הפרש. מה שאמרו לנו חז"ל, לבין מה שאומרים לנו חכמי הטבע, ואנחנו צריכים למצוא את האיזון הנכון לדעת איך הדרך ללכת, מה שהורה לנו מוזקני הרב. הגמרא אומרת, מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל, האם מותר להרוג קינים בשבת? אין להם מחלוקת במציאות בדין הקינים. שניהם מודים שקינים אינם פרים ורבים, אבל בית שמאי אסרו אפילו שאינם פרים ורבים. בית הלל אמרו, מותר להרוג קינים בשבת. למה? מפני שאינם פרים ורבים מזכר ונקבה. אלא נוצרים מן היפוש, כך אומרים הראשונים, נוצרים מן היפוש. בגמרא כתוב שלא פרים ורבים מזכר ונקבה. וכך הלכה כמובן, בית הלל. אז כיוון שכך, ומאיפה אנחנו יודעים את זה? אומרת הגמרא, מאיפה אנחנו יודעים כל מלאכת שוחט? הזכרנו את זה פה. מלאכת שוחט, איכן הייתה במשכן? איכן הייתה מלאכת שוחט במשכן? שהיו שוחטים את האלים כדי לקחת את האורות אלים או דמים. הוספנו שבחלק מהראשונים היו כתוב שהיו שוחטים גם את התחשים. יפה. אבל גם האלים וגם התחשים היו פרים ורבים כדרך רוב בעלי חיים. אבל הקינים הללו אינם פרים ורבים, ולכן אין בהם איסור מלאכת שוחט. כך מבואר בדברי הגמרא. אומרת הגמרא, והמצינו מי שאמר שאסור, אומרת הגמרא, זה רבי אליעזר, שאמר, ההורג קינה כהורג גמל. שמעתם פעם את המשפט הזה? אבל היה משנה אותו. אולי אומר, ההורג קינה כהורג גמל. שמעתי אותו אומר, ההורג יתוש כהורג גמל. למה הוא שינה את הגמרא? בגלל שבקינה באמת מותר. אבל בוא ניקח מזה את החומרה של הדבר ואת הקולה של הדבר. אני כבר אגיד מה הקולה. החומרה של הדבר, שגם יתוש קטן, זה כמו להרוג גמל גדול. אבל הרב אומר, גם למדתי פה קולה. מאמר המוסגר, אני אגיד לכם. הרב מביא, הבן שלך אומר, אדם שהרופא אמר, הוא חייב עכשיו מרק עוף חם. חולה שיש בו סכנה. הולכים לשוחט עם העוף ושוחטים, ובאים לשחוט. ואז מתברר שהעוף שהלכנו לשוחט הוא עוף גדול. והחולה הזה בקושי יאכל איזה רגל קטנה. הוא אומר, יש עוד עופות קטנים, תיקח איזה אפרוח, איזה פרגית, לא יודע מה. למה אתה לוקח עוף גדול? אומר רבי נשחי, צריך לחזור ולהחליף. תיקח עוף קטן. כמו שנאמר, בהרבה דברים שאסור להרבות בשיעורים. הגמרא עד כדי אומרת שאסור לבשל, לבשל שמא ירבה ועוד כל מיני גזרות שאסור לעשות שמא ירבה, כי אפשר ברגע להגיע לריבוי בשיעורים. הגמרא אומרת שאם יש לך שני תאנים בעוקץ אחד, אם אתה כותף אותם, זה מרבה בשיעורים, כי מספיק לך לקטוף, אפילו שזה כתיפה אחת, אבל זה שיעור גדול יותר. כן? ובאמת הרב כתב תשובה, כשהוא היה במצרים, בשנת, ראיתם את התשובה הזאת פעם? בתשו, היה שם ציבור, היה ציבור עמך, חוץ מכבודכם, רחוק. היה ציבור, הוא לא קהל הרב. הרב הגיע למצרים,
היה לו הרבה עבודה, היה לו תלמידים שהוא הצליח. היה עם חש, איך... עזוב אותי, כזה סוג. מכירים את הסוג הזה. והרב, באמת, היה לו מאוד קשה. ואחד הדברים שהוא ראה תופעה, שיש שם איזה יהודי טוב, שניסה לקרב אליזה, הוא התפיס אלון בצרפתית, צרפתית הייתה השפה של המשכילים במצרים, ועם ככה תקציר פרשת שבוע. הוא אומר, ורואה את האנשים בבית הכנסת שבאים רק בערבית ככה, שמים איזה משהו, לוקחים את האלון הזה, שמים בכיס והולכים לבית. במצרים, בקהיר, לא היה עירוב. הוא אומר, אותם אנשים בקושי ידעו לטלטל, לא לטלטל, לא ידעו כלום. הרב אמר לו, בסדר, מה שהם עושים, הם לא יודעים, אבל אתה, אל תביא להם אלונים. אמר להם, גם ככה הכיסים שלהם מלאים בדברים, הם לוקחים את המפתחות, מה זה משנה שנוסיף עוד משהו? הרב אמר, זה ודאי לא נכון. כל דבר שאתה מוסיף מרבה בשיעורים, הרב כתב תשובה ארוכה, להוכיח שזה לא נכון. ומרבה בשיעורים זה יכול להיות איסור תורה לרוב הראשונים. איסור תורה גם ריבוי בשיעורים, זה לא שכבר לא נורא אוסיף קצת. הרב כתב שם בצער הגדול שאותו חכם לא שמע לו. הרב היה בן 22, 22. בסדר, הוא אומר ככה, חשב לא ככה. הוא אומר, ומיד אחרי שאמרתי לו את זה, השלטונות המצרים כבר עשו צנזורה על דברים. רדו מציונות. אומרים, מה כתוב לכם פה? ארץ ישראל, וזה, הורידו להם את העלונים. אבל אומר, הם לא שמעו לי. היה לו צער גדול בדבר. טוב, זה קצת סיפורים. נחזור לענייננו, מה שמגיע אלינו. מרבה בשיעורים בכל התורה כולה, כנראה הוא איסור תורה. כלומר, אני עושה מלאכה שביתר, ואני עכשיו מוסיף לה משהו קל, יש בזה איסור תורה. יפה. יוצא מן הכלל, אומר הרב, זה שוחט. הורג יתוש כהורג עמל. ואומר, הוא בא אל השוחט עם תרנגול גדול, שישחט תרנגול גדול. זה אותה מלאכה לשחוט תרנגול גדול ותרנגול קטן. נשמה אחת יש כביכול. נכון? ככה הרב כתב. ולכן, זה לא נפקא מינה כמעט, אבל רק לתפוס את היסוד ההלכתי. אנחנו אומרים, ההורג יתוש כהורג עמל, זה לחומרה ולכולה. מצד אחד חומרה, שכל דבר הכי קטן יש בו שיעור. לא צריך להגיד להרוג דווקא דבר חשוב. וגם הריגה של היצורים הקטנים ביותר, שנראים לעין, אנחנו נדבר על זה היום, יש בה משום איסור תורה של מלאכת חובל. מה? כן, נטילת נשמה זה תולדת שוחט. לא חובל, אתה צודק. תולדת שוחט. נטילת נשמה, תולדת שוחט. יפה. אבל, מה רציתי? אבל, כן, אבל צריך לדעת שגם קטן וגם גדול דינם שווה, וגם לכולה, שאם אדם צריך לשחוט, לא משנה אם הוא שוחט גדול או קטן, הדבר שווה. נחזור לענייננו. למדנו פה את העניין הזה שהורג קינה כהורג עמל רבי אליעזר. הלכה כרבי אליעזר? לא הלכה כרבי אליעזר, הלכה הורג קינה מותר בשבת. ומותר לכתחילה. וכך פסק מרן השולחן ערוך, מי שהורג קינה מותר להרוג קינה בשבת. מרן בשולחן ערוך פוסק, מותר להרוג קינה בשבת כיוון שאינם פרים ורבים. וכך פסק גם הרמב״ם. גם הרמב״ם פסק שמותר להרוג כיוון שאינם פרים ורבים. באמת הפולמוס היה מאוד מאוד גדול בעניין הזה. כיוון, ונגיד לכם כבר מתי הוא התחיל הפולמוס, זה לא מהחוקרים של היום. יש אתכם, ברוך אתה אלוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מבואו. אני אדבר על זה. שמה שכן, אני אוסיף יותר מה שאמרת, מה? נכון, נכון. הגמרא שאלה את זה, בואו נוסיף את מה שאתה אמרת. הגמרא שאלה, והרי כתוב, זן מביצי קיני ועד קרני רעמים. רואים שיש ביצים. אומרת הגמרא, מינא ודאיקרי ביצי קינים. אבל זה לא ראיה לקינים שלנו שנמצאים בראש, שהם קינים שנוצרים מן היפוש ולא מביצי קינים. באמת, הדברים מאוד מאוד קשים, קודם כל בשאלה הזאת. כל אישה שמבלה קינים. מבנה שחזר מהגן, מה היא רואה? רואה שיש גם ביצים, נכון? כל אחת רואה. הגמרא אומרת, לא, אין ביצים. מה הביור בדבר הזה? אנחנו ניתן כמה ביורים, אבל נוסיף גם את מה שאומר. רבנו יצחק למפורנטי, בסדר? רבנו יצחק למפורנטי היה חכם גדול באיטליה, שהיה גם רופא, הוא היה גם רופא גדול. חי לפני 300 שנה בערך. כבר אז, הוא היה רופא. הוא אמר, אני יודע... בחוכמת הטבע למדנו, אין דבר שלא נוצר מזכר ונקבה, אין דבר כזה. אין דבר כזה שנוצר מן היפוש. ואומר, מה נעשה עם מה שאמרו לנו חז"ל? והלך לשאול את הרב שלו,
את הרב רבי יהודה איברה, היה מגדולי הלוחמים בשבתאות, שהייתה אז אכלה כל חלקה טובה בעם ישראל, באמת. כולם רצו משיח, ובא שבתאי צבי והצליח לשבש את כולם. חלק מגדולי ישראל הלכו אחריו. עד שבאמת, שנים, אפשר לומר שזה נזק היה לטווח של 100-150 שנה, היה נזק מאותם תנועה של שבתאי צבי, נכון? ומה אנחנו בעצם רואים? רואים שכל דור יש פתאום אנשים שמנסים לעשות איזשהו שינוי. היה לנו שבתאות שכמעט הפכה את העולם, ודברי חז"ל עומדים. אחר כך הגיעו תיאולוגים, אחר כך הגיעו משכילים, הגיעו רפורמים, הגיעו זה, ולפני זה היו תצדוקים, והיו קראים, והיו כל מיני דרכים, ודת ישראל תמיד נשארת עומדת על תילה באותה מסורה, וכל העם פורשים, נכון? צריך לדעת שיש הרבה, כל מיני, כל פעם יש התלהבות מאיזה משהו חדש, ואנחנו צריכים לדעת שהדרך המסורה שלנו כבר 3,300 שנה ממתן תורה, 3,336. אה? כן, כן, נכון, בגלל הפחד מהשבתאות, אתה צודק, נכון. טוב, נחזור לענייננו. אז רבי שהיה מומחה, אמר, אני יודע שאין דבר כזה. הלך לשאול את רבו, אמר לו, אין לנו אלא מה שאמרו לנו רבותינו. אמרו לנו שמותר להרוג קינה בשבת, אפילו לכולה ואפילו באיסור תורה, אומר, אני לא זז מדבריהם ימין ושמאל. כך אומר, אמר לו רבו לרבנו יצחק למפורינטי. והדבר הזה מתגלגל מאוד מדור לדור. הרבה דנו בשאלה, כמובן מורנו הרב, מור סבי, גם דן בשאלה הזאת, והעלה בכוח הדהתרה שוודאי שמותר להרוג קינים בשבת. עכשיו כולכם שואלים, איך ייתכן הדבר הזה, ואיך זה מתקיים עם דברי חז"ל? אני כבר אבאר ביור, אבל נמצא עוד כמה דברים שדנו בזה הפוסקים. נביא עוד דוגמה אחת שם. מה? נכון, נכון. אני אזכיר גם את מה שאתה אומר. הרב אלישיב רוצה להגיד, אולי זה לא אותה קינה. זו סברה שיש מקום אולי לחשוב, לחוש אליה. אבל נדבר לולא הסברה הזאת, בסדר? בואו נתקדם רגע. הרב אלישיב עוד מקרה. התור אומר שאסור ליטול ידיים על צמחים מפני שהוא מצמיח. אבל הוא אומר, להטיל מרגליים או לשפוך יין, מותר לשפוך על הצמחים מפני שהוא שורפו. ולא מצמיח, זה אוכל את הצמחים. באו בזה גם חכמים. גם לפני 300-400 שנה, היה תפארת ישראל לפני 250 שנה, אמר, שאלתי מומחים לבוטניקה, אמרו לי שמרגליים לא מפריע לצמחים, זה כן טוב ולא טוב, וכל מיני, בעילה להחמיר. וגם בזה, הרב הביא את הרבה פוסקים שאמרו, נכון שהחסית כל מיני חשבונות, אבל כשהדברים מסורים לנו מפי חז"ל, אנחנו לא זזים במה שאמרו לנו. במיוחד, במיוחד הרב הוסיף, בהרבה יותר קל מקינה, זה העניין של להטיל מרגליים. וכמה תאבים? הטלת מרגליים היא קודם כל נעשית בפסיק רשא. אדם לא עושה מעשה על מנת להשקות. הוא עושה על מנת משהו אחר, זה פסיק רשא. ומה יש? ובאו כאלה שאמרו שזה כן טוב, ויש כאלה גם חכמי הטבע שאמרו שזה לא טוב, שיש בזה יותר מדי מלחים, יותר מדי חומציות. באמת הנושא הוא מעורער, אומר לא יהיה לי אלא הדבר ספק, קורא לזה הרב, הדבר נחשב ספק סיגרשה. אתם שמים לב, זה קצת שונה. אתם שמים לב, תקשיבו, אני פותח פה סוגריים מעניינות. אתם מכירים את המושג ספק פסיק רשא? זה מושג אחר מלא פסיק רשא. וגם הוא מותר. אני אוסיף פה מילה קטנה על הנושא הזה. אה? אני אביא דוגמה משבת. בדיוק. הדוגמה שמביא התז. התז מביא דוגמה. התז חשש שלא לסגור דלת של ארון בפנים זבוב. בסדר? התז אמר שאסור. הבאנו אולי בשיעור קודם שיכול להיות שמותר בגלל שזה אין במינו ניצוד, הוא לא מתכוון, אבל התז אמר שזה אסור. והתז אמר בכל זאת איך יהיה מותר לסגור את הארון? אם הוא לא מסתכל אם יש בזבובים או לא, והוא מנער מה שהוא יכול, אומר, גם אם יש בפנים, זה ספק אם יש או לא. אז זה ספק פסיק רשא. עכשיו, למה הדבר דומה? דבר קצת דומה ללא פסיק רשא. מה זה לא פסיק רשא? אני גורר שולחן, מיטה, ספסל, גורר אותם. ספק אם יהיה חריץ או לא, מה אני? מותר. גורר אדם שכתב ומתאים. שולחן, מותר לגרור. למה? כי זה לא בטוח שיהיה חריץ. מתי אסור? אם פסיק רשא שיהיה חריץ, אם 100% שיהיה חריץ, אז אסור. אם לא בטוח מותר, אומר התז, גם פה לא בטוח שיהיה זבוב.
זה הדימוי של הטס. באו כמה אחרונים, רבי קיבי איגר ועוד, ואומרים, זה לא דומה בכלל. מה אתם, רואים את החילוק או לא? נו, ופה? זה הצברה של הטס, אתה כמו הטס. בא רבי קיבי איגר, אומר, נראה לי לא כמו הטס, ואני אביא לכם את הדוגמה שהביא רבי קיבי איגר לאסור. אומר, הרמה הביא שאסור לחטות, אם אדם נמצא מתארח במלון של גוי, וקר לו. אז הוא רואה את התנור עם הגחלים, הוא מלבה את התנור, שיהיה לו קצת יותר נעים. הוא אומר, אסור לעשות את זה. למה? כי התנור הזה, בהמשך שלו, יש סירים. אומר, הגוי יכול להיות שהוא שם בסירים בשר וחלב. או שהוא שם סיר שבלע בשר חלב אתמול. היום, לא אתמול, היום. ושם בתוכו בשר, הגוי לא מקפיד. ואתה עובר על איסור בישול בשר בחלב. אומר רבי עקיבא איגר, לפי התז, זה ספק אם יש בחלב או לא, נכון? אנחנו לא יודע מה יש. אז תגיד ספק, פסיק רשא. אומר רבי עקיבא איגר, סימן שזה שונה. למה זה שונה? כי אני אמנם לא יודע מה יש פה עכשיו. אני לא יודע אם יש פה או לא, אבל אם יש פה, 100% שזה יקרה. שונה הדבר מספסל שאני גורר, ואני לא יודע מה יקרה. הבנת את ההבדל? זה ההבדל שרבי עקיבא איגר מחלק. תפסתם את התמונה? שתי תמונות של פסיק רשא, אני אחזור עוד הפעם, זה דק ויפה. יש פסיק רשא רגיל, לא פסיק רשא רגיל. מה זה לא פסיק רשא? אני עובר, לא יודע אם מדלק מנורה או לא. או שכן או שלא. אז אולי יקרה, אולי לא יקרה. זה מקרה רגיל. יש מקרה שאתה עובר ב-100% ידלק מנורה. אבל אתה לא יודע אם המנורה מחוברת לתקע. זה שונה. שונה. אתה לוחץ על המתג אפילו. אתה לא יודע משהו, אתה לא יודע. זה חסר לך בנתונים, האם אתה עושה או לא. נחזור לזבובים. אתה סוגר את הדלת. אם יש זבוב, זה פסיק רשא או לא? זה פסיק רשא גמור. רק אתה לא יודע אם יש זבוב או לא. זה לא דומה לדבר שאתה תסגור ואולי הוא יברח. אתה גורר ואולי לא יהיה חריץ. כך נדלת באור אותי מהיגר. בסדר, הבנו שתי צדדים. ובעצם הנושא שלנו, שאדם משקה את הצמחים עם דבר שספק מותו להם או לא, שזה בעצם אומר רגליים, זה ספק אם זה מצמיח או הפוך אולי, אולי זה מקלקל. מחלוקת בין המציאות. זה לא מחלוקת. במציאות זה משתנה. לפעמים במציאות זה משתנה. אז אומר, זה ספק אם זה טוב או לא טוב. האם זה נקרא פסיק רשא, זה לא פסיק רשא, או שזה ספק פסיק רשא? אומר הרב, זה ספק פסיק רשא. ספק אם זה מצמיח, זה 100% פסיק רשא. רק אולי זה לא טוב לזה. זה כמו, אולי אין פה זבוב. בסדר? בסדר? אמרנו פה נקודה שהיא לא חלק מהשיעור, נקודה יפה. שהרב אמר, שהצמחים, למרות שיש חכמי טבע רבים שאומרים שזה טוב, אין חשש. בסדר? בדבר מעשי, אדם לפעמים נמצא בדרך, במקומות, מותר להטיל מרגליים על צמחים בצורה... בסדר? ומה הסיבה העיקרית, שוב הרב הוסיף? כי זה כמו ספק פסיק רשא, ואנחנו לא מחלקים את החילוק היפה שאמרנו. להלכה לא מחלקים. אבל זה דאורייתא. זה לא עוזר פסיק רשא דלא נחלה בדאורייתא. השקעה היא תולדת מלאכת זורע. בסדר? המשקה צמחים זה מדאורייתא וזה לא מועיל. דרך אגב, אבל מה אמר את זה הרב על... פסיק רשא דלא נחלה שזה יועיל. אמרנו, או שזה מצמיח, או שזה הורג את הצמחים. שואל, אם זה הורג, זה בעיה של קוצר או חורש. כתוב שאדם ש... זה לא תמיד קוצר. קוצר זה שאתה כותב משהו בשביל עצמך. כשאתה מוציא מנקש עשבים רעים, זה תולדת חורש. אתה מכשיר את הקרקע. יכול להיות גם גורם, נכון. תולדת חורש, אבל... אני אקח עכשיו. אומר הרב, אז אם אתה עכשיו מקלקל את הצמחים, אולי תגיד שזה חורש, או שזה זורע, או קוצר, או כל המלאכות האלה. אומר, לא, פה כבר ודאי אני יכול להגיד את הסברה שלך. למה? כי אף אחד לא דרך לקצור בצורה הזאת. לקלקל זה לא הדרך בצורה הזאת. להשקות, משקים, בכל צורה משקים. זה דרך להשקות. אבל לקלקל לא דרך לקטוף על ידי חומר. לא דרך. ולכן זה דרבנן. וכאן זה פסיק רשא דלא אכפת לי בדרבנן. אז לכן, עד כמה שזה באמת מקלקל, אז זה מותר. אבל אומר הרב, אבל זה ספק, אולי זה לא מקלקל, אולי זה מועיל. אומר הרב, ספק, ספק פסיק רשא, מה הדין? ספק פסיק רשא מותר, כמו, לא פסיק רשא, כמו הסברה שאתה אמרת מההתחלה. בסדר? לא טעית. רק רבי עקיבא איגר חולק עליך, תדע את זה גם. בסדר? נמשיך הלאה. עכשיו, בעצם מה שדיברנו עכשיו, זה היה על עניין
של בעצם עוד מקום שאנחנו רואים שחכמי המדע מנסים להתווכח עם מה שחז"ל מסרו לנו בדבר הזה, והאם אנחנו צריכים ללכת איתם או לא. כן. דבר מרגליים. אוקיי, אז זה כבר כן טוב. יפה, יכול להיות שאתה צודק, ואם ככה אתה מתיר באמת. אתה אומר שבמציאות יהיה מותר להטיל מרגליים על הצמחים. ייתכן שאתה צודק. שוב, אני עשיתי קצת לראות מה אומרים על זה. בוטניקאים, לא ראיתי תשובות ברורות. כנראה שאדם שישקה את כל הצמח שלו רק במרגליים, הוא כן ינזק. הוא כן ינזק. כן. בסדר. אנחנו... את מה שאלת אותו? בדיוק את זה? כן. אמרתי שמותר, הסברתי גם למה. מה שאמרתי עכשיו זה דברי מור סבי בספר. מה הוא אמר ש... אוקיי, בסדר. בכל זאת מותר. בסדר, מצוין. בסדר גמור, מצוין. זה מה שאומר הרב עובדיה בעצם בדבר הזה. מצוין. אנחנו נמשיך הלאה. אסור, אסור, אלא אם כן הצמח רווי ויש בו הרבה ואז זה יהיה אפשר וגם אז לא... כן, אלא אם כן עוד סיבה הרב אמר, אם זה לא באופן ישיר. אתה נוטל בכיור וזה נוסע במקום, וכל זה יהיה אפשר להקל, אבל אם זה ישיר, ליטול, ידיים נמצא בסוכה, אסור לו ליטול ידיים מחוץ לסוכה על האדמה. אסור בשום פנים ואופן. נמשיך הלאה. על ידי גרמה אפשר להקל. על ידי גרמה. טוב. נמשיך הלאה רגע. אוקיי, נביא דבר נוסף שבעצם אפשר לדון. בעצם יוצא לנו, עולה לנו עכשיו, שהריגת הקינה הזו מותרת בשבת, עוד לא ביארנו את הטעם, למה זה מותר, למרות מה שאומרים חכמי הטבע. טוב, לפני שאני ארד לבאר, אני רוצה לבאר את זה, אבל אני רוצה לדון בעוד נידון יפה שיש בהריגת הקינה. הרמב״ם, אנחנו דיברנו כבר שבוע שעבר, או לפני שבוע, אם לא זוכר, דיברנו על עניין של מוציא דם מן האדם. אדם שמוציא דם והוא צריך את הדם, עובר איזה מלאכה? מלאכת, כן, מלאכת חובל, שזה בעצם תולדת מלאכת שוחט. זה גם נקרא נטילת נשמה. מה המקור של זה? הגמרא אומרת, אני אגיד לכם מקור, הגמרא אומרת, עצר כלבון והפוצעו, אומרת הגמרא, חייב שניים. מחלוקת רבי יהודה וחכמים, האם חייב שניים או חייב אחת. מה הוא חייב? אומרת הגמרא, תלוי אם חייב משום דישה או בחייב משום צדה. שואלת הגמרא, ונתחייב, מה הוא עשה? שמתם לב, תפס חילזון שממנו צובעים את התחילת, פצע אותו על מנת להוציא ממנו את הצבע, הוציא ממנו דם כדי להוציא ממנו את הצבע. ממשיכה הגמרא ואומרת, ולהתחייב נמי משום נטילת נשמה. עונה הגמרא, שתי תירוץ ראשון, פצעו מת. לקח אותו כבר מת והוא רק סוחט ממנו, אז אין פה נטילת נשמה. התשובה בעצם אומרת, נכון, גם נטילת נשמה. יכול להיות שיהיה חייב שלוש. אבל זה לא התירוץ למסקנה. אומרת הגמרא למסקנה, באמת מדובר, אפילו פצע חילזון חי והוציא ממנו דם כדי להפיק את התחילת, לא חייב משום נטילת נשמה. אומרת הגמרא, למה? אומרת הגמרא, שהדם הזה של החילזון, ככל שהוא יוצא מהחילזון בשלב שהוא חי יותר, הדם הזה, הצבע שלו עז וטוב יותר. ואם הוא מוציא את הדם אחרי שהחילזון מת, הצבע שלו קלוש ולא טוב. אז הוא אומר, אז הוא מנסה לא להמית את החילזון. הוא מנסה כמה שפחות להמית את החילזון, וכך אין בזה משום איסור. בסדר? כך אומרת הגמרא, שואל... אין תוספות על זה. הוא רוצה לא להמית את החילזון, נכון, אבל כל טיפה דם יש בה משום נטילת נשמה. באמת. הפוסקים הבינו בשאלה, ולהתחייב משום נטילת נשמה, מה פירוש הדבר? כל טיפה דם שאדם מוציא, יש בזה משום איסור נטילת נשמה. לא רק לי אף אחד. אדם מוציא לעצמו טיפה אחת של דם, מי הורג? אז אומרת, כן, אומרים הראשונים, כי אדם הוא הנפש. מה התשובה בזה? אז מה אם אדם הוא הנפש? אז התשובה היא באמת, הרגתי את טיפת הדם הזאת. טיפת הדם הזאת הייתה נפש, היא הייתה חיה. כן? זה לא נאמר על כל דבר. אדם שמוציא חתיכת אור מעצמו, עובר משום גוזז, לא עבר משום נטילת נשמה אם הוא לא הוציא דם. למה? אבל האור הזה גם היה חי. לא כל דבר חי שחתכתי אותו,
כן, אדם הוציא רגל להכביש, לא יוצא דם. לא עבר משום נטילת נשמה, יכול להיות דברים אחרים יעבר, אבל כבר אני אדון בזה גם על הריגת קינים, רגע אחד. אבל אם הוא לא הוציא דם, לא עבר על נטילת נשמה, אפילו שהוא הרג את הרגל. כי הדם או הנפש, יש פה דבר מאוד מאוד מחודש, שדם הוא חי, ואם אני מוציא אותו ממקור חיותו, הוא נחשב הורג. עד כדי כך, שמשנה ברורה כותב, ראיתי להזהיר. ראיתי שלפעמים אדם בתוך ביתו, בעולם שפעם שהיה בעלי חיים רבים, ורואה בעל חיים שעושה צרות, הכלב בא למשוך את התרנגול, ולא יודע מה, כל דבר שם לא, בא, נותן לו מכה אחת אפיים, שהכלב יתחנך, בסדר? אל תגלו את זה לארגונים היום, אבל ככה היה פעם. ואומר, צריך להיזהר, נכון. צריך להיזהר, אומר המשנה ברורה, שייתן לו מכה חלשה. למה? בגלל שאם הוא עושה לו צרירות דם, מכה שרואים בה איזושהי צבע, חייב מהתורה משום חובל. איזה חייב? הדם הזה שיצא ונצרר, הוא כבר דם שמת, והוא הנפש, ויש בו משום נטילת נשמה. כך, על כמה פוסקים לך? הרמב״ם דעה אחרת עמו. הרמב״ם אומר, אין דבר כזה חידוש כזה גדול. באמת, בחילזון הרמב״ם נראה מצוין. הרמב״ם אומר, אין דבר כזה. נטילת נשמה, מה זה? לקחת מ-100 לאפס. להרוג אותו לגמרי. להוציא טיפה דם, איזה איסור זה? אומר הרמב״ם, לא חובל. איסור משום דש. זה לא חובל, זה איסור משום דש. ויש הרבה נפקמינות מהרמב״ם הזה. הוא אומר, מה זה חובל? אדם שהורג לגמרי. כן, הוא אומר, ומוציא דם, אין בזה משום חובל, יש בזה משום דש. ומה שכתוב על מראה, החילזון? שהוציא לו דם, מתחייב משום נטילת נשמה. הוא אומר, לא, החילזון מת לגמרי בסוף. על זה התחייב נטילת נשמה. לא על טיפת הדם. אין חידוש כזה שכל טיפת דם היא חיה. רמב״ם חולק על כל הראשונים. אם כן, הרמב״ם, אני רוצה להבין בדברי הרמב״ם, איך זה הגיע לדש? אומר הרמב״ם, כמו שהחולב פרה ומשתמש בחלב חייב משום דש מהתורה, כן? חולב, אומר אותו דבר, אדם שמוציא טיפה דם כי הוא צריך את הדם, כן? ואני מוציא סוגריים, לפי הרמב״ם. גם אם הוא לא צריך את הדם, למה? הרמב״ם סובר מלאכה שאינה צריכה לגופה חייב. אבל לענייננו, אם אני צריך את הדם, אומר הרמב״ם, זה בדיוק כמו אדם שחולב. פרה, מוצריך את החלב, מה לי חולב פרה? מה לי סוחט פרי? הרמב״ם משווה את זה. סוחט פרי מתוך המיד שלו, לבין מוציא טיפה דם, מוצריך לעשות בדיקת סוכר. אומר הרמב״ם, זה מלאכת דש, ולא מלאכת חובל. ואז אומר הרמב״ם, לפי דבריי, יוצא, כל הראשונים אמרו שטיפה אחת של דם חייב עליה. אני אומר, חייב רק בגרוגרת. כי כך שיעור מלאכת דש, יפה מאוד, נשאר כוח. אז באמת יוצא כמה נפקמינות בין הרמב״ם לשאר הראשונים, באדם שמוציא טיפה דם, האם הוא חייב משום דש או משום נטילת נשמה. נביא נפקמינה אחת שהביא המשנה ברורה. משנה ברורה הביא לעניין שמוציאים דם בכוסות רוח. אין לנו, סליחה, לא בכוסות רוח, במקיס דם הוא מדבר, מקיס דם. מקיס דם הוא בא ועושה חור ושופך דם כדי שיהיה לו איזושהי בריאות. אנחנו לא מכירים את הרפואה הזאת, אבל כך היה להם. מה? אז האם ההוצאת דם הזאת היא אסורה מהתורה או מדי רבנן? נפקמינה, לכולי שאין בו סכנה, על ידי גוי ועוד כל מיני, יש הרבה נפקמינות. אומר, זה יהיה תלוי במחלוקת בין הרמב״ם לשאר הראשונים. לפי הרמב״ם, כלל בידינו בדש. אם אני לא זקוק למשקים שאני סוחט, אין בזה דש. אין בזה דש. למה? בגלל שאני בעצם כמו שכתוב, סוחט אוכלים ולא צריך חלילה לתיקון האוכל, יש לי שלקות, יש בהם יותר מדי מים, אני לא רוצה את המים. כאן אין בזה איסור דש. דש זה שאני רוצה את הדבר היוצא, לא רוצה לתקן את הדבר שלא יהיה בו. אומר, פה אני רוצה להוציא דם כי אני רוצה שיהיה לי פחות דם. אומר, דש לא יהיה פה, אבל משום חובל דאורייתא יהיה פה. למה? כי זה לא מקלקל. זה דבר טוב שהוא מוציא את הדם הזה. נכון שהוא לא משתמש בדם, אבל קלקול זה גם לא. אומר, אם זה לא קלקול והוא צריך את הוצאת הדם, אפילו לא להשתמש והוא צריך את הוצאת הדם, אומר המשנה ברורה, נראה לי שיהיה דאורייתא. אומר, יהיה תלוי. והמשנה ברורה עושה מזה איזשהו צירוף לעניין מקיס דם. לענייננו נחזור. אדם הורג קינה.
אמרנו, אין בזה איסור, כי אמרו לנו חז"ל שלא פרים ורבים, ועוד ניישב את הדברים. אבל מה אם איסור הוצאת הדם של הקינה? לפי הרמב״ם, אם הוצאת, הרי לא הסברתי, אם הוצאת הדם זה משום שוחט, אז הורג קיניים, אז כל שכן שמוציא דם של קיניים, זה פשוט. אבל אם הוצאת הדם היא לא קשורה לשוחט, אלא משום דש, אז יש לנו מוציא דם גם בקינה. אז למה כתב הרמב״ם מותר להרוג קינים מפני שהם נוצרים מן הזיעה? מה עם הוצאת הדם? אה? אין פה נשמה. אז מה? מי אמר שזה מתיר? הרמב״ם. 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 טוב, טוב, יכול להיות סברה יפה, אני לא חשבתי עליה. מעלה פה סברה הרב, שאולי הדם שיוצא מהקינה זה לא דם של הקינה. ומה עם הדם של הקינה? אין לה דם? יכול להיות שאין לה דם, יכול להיות. כן, לא יוצא דם. מה אתה אומר, כן? אה? יתוש אני יודע, גם קינה כך, אולי גם קינה כך. נכון, נכון, ביתוש זה כך. טוב, יכול להיות דם בבית. טוב, אני רוצה בעצם לענות, זו שאלה שהיא בעצם רק לחדד את העניין. כבר אמרנו שכשאדם דש שלא לצורך אדם בכלל, אין בזה איסור. בסדר? כבר אמרנו את הדבר, ופשוט אותו דבר בקינה, שאני לא דש לצורך ההוצאת אדם הזאתי, אז לכן גם לפי הרמב״ם זה לא שאלה, ענו את זה האחרונים, הרבה ענו את זה לבד, אני לא צריך את אדם, וזה לא קשור למלאכה שנצחה לגופה, אלא זה היסוד בדש. שדש, כשאני לא צריך אותו, גם הרמב״ם מודה שזה מותר, כי יסוד מלאכת דש זה הפקה של נוזל. אבל אם אני לא רוצה להפיק נוזל, אלא רוצה להרוג את הקינה לצורך העניין, אין בזה משום מלאכת דש לפי הרמב״ם, ואין חשש בדבר. טוב, מה? דש זה מלאכת. אנחנו נעבור לעניין הבא. שאלה נוספת שראיתי שדן בה הגאון רב שלוי בזלמן. אומר, למה לא נגיד שמי שלוקח קינה ומועך אותה, עובר משום סותר? לא משום שהוא, חשבתי בהתחלה שהוא שובר את העצמות של הקינה, לא זה. תקשיבו טוב מה הוא אומר. הרי ייסד החזוניש, חזוניש ייסד, שאם אתה לוקח דבר ובעצם מדליק את החשמל, מה החזוניש? לוקח דבר והופך אותו ממוות לחיים. ממוות לחיים. הרי שיש פה התחדשות חדשה. אומר רבי שלמה זלמן, אם אתה צודק, אז למה לקחת קינה ולהרוג אותה מחיים למוות, לא נגיד שזה יהיה מלאכת סותר. לקחתי דבר זז, ועכשיו כבר די, הוא כבר לא יחזור לחיותו. הדבר יהיה דומה לפי החזון איש, למי שמכבה את האור בשבת. ראיתם איפה הגענו? מקינה הגענו למכבה את האור. ולמה עוד פעם? כי מה היסוד של החזון איש? החזון איש אומר, הדלקת אור וכיבוי אור, הכל זה מהתורה. למה? כי לקחתי דבר מת והחייתי אותו. הפכתי אותו לחי, כביכול. אז אומר החזון איש, יש פה איזושהי תולדת זרם חדשה. אומר לו הגאון רב שלמה זלמן, אם כדבריך היה אסור להרוג קינים בשבת, מדין אחר, מדין בונה וסותר. באמת, הרשב"א דן על מקרה הפוך. מלהרוג קינים. שלום אדם, זה אחד הראיות שלו נגד החזון, יש לו אולי 100 ראיות, בלי הגזמה. אחד הראיות, הוא אומר, יש לי ראיה נגדך, לפי דבריך החזוני שהיה צריך להיות שהורי קינה, יש בזה סותר. אני אגיד לכם אבל מה מצאנו דבר דומה. שולחן ערוך סימן שין למדבר, מביא בשם הרשב"א. הרשב"א אומר שהיו בזמנם, היו רוצים לגדל תולעי משי, כדי להפיק מהם משי. אומר, היו לוקחים את הביצים האלה, והיו שמים אותם בתוך איזשהו שקית תחת בית השחי. וכך חום הגוף של האדם היה גורם לתולעים לבקוע, ואז הוא היה מגדל. שאל, לפעמים צריך לעשות את זה כמה ימים. ואז, שאלה, זה היה צורה. רצה, האם מותר להניח את הביצים? מערב שבת תחת האדם, הוא שאל מה קורה אם מוקצה, וגם האם יש פה איזשהו איסור עצם זה שהביצים האלה יבקעו בזכותי. מה אתם אומרים? נשווה את זה לימינו, לקחת ביצים מופרות של תרנגולת, להכניס אותם למדגרה בשבת. מדגרה מופעלת מערב שבת, אני רק מכניס. האם אני אעבור בזה איזשהו איסור או לא? מה עשיתי? מה אתם אומרים? אז זה לא בדיוק רמה, כי זה צורת החיים. אומר הרשב"א, יש בו שני איסורים.
אבל שניהם נראה מדבריו שזה מדי רבנן. איסור ראשון זה מוקצה, כמו שפשוט הבנו כולנו. איסור ראשון מוקצה, ברור שאסור לקחת ולהרים את הביצים האלה, זה מוקצה גמור. זה פחות מעניין אותם. אומר, יש פה עוד התחדשות התולדה שהוא בא לחדש איזושהי חיות באותם ביצים. יש פה בעצם הפוך מהכינים. אני לוקח דבר שהוא לא חי ומחיה אותו. אז הוא קורא, כמו מוליד הוא קורא לזה, נכון? כמו מוליד. אבל הרשב"א אומר שזה מדי רבנן. שזה בעצם איסור מדי רבנן. אוקיי? לפי החזון איש, אולי היה מקום שזה צריך להיות מהתורה. אבל הרשב"א אומר שזה איסור מדי רבנן. ואז ככה אני רוצה לשאול. הבנו שיש קושייה על החזון איש. אבל הרשב"א שאמר לנו שאסור לחיות ביצים, למה הוא לא אומר לנו שאסור להרוג קינים? מה ההבדל? זו עוד שאלה שיש בעצם על היתר הריגת קינים, למה לא נחשיב את זה כמו הפוך ממוליד? לא משנה, אבל לקחתי, יש לי עכשיו קינה הולכת או זזה, ואני... אני בא ואורד אותה. לקחתי אותה מחיים למוות. אומר הרשב"א, אם לקחת תולעת ממוות לחיים, יש בזה איסור דרבנן. ואותו דבר, אם אתה לוקח ביצים ומכניס אותם לתוך מדגרה, נניח לאיסור מוקצה, אומר הרשב"א, יש פה איסור דרבנן שמוליד חיות חדשה. זה איסור שלא מופיע לנו בגמרא. אבל הרשב"א בעיני קודשו הבין שיש פה איסור דרבנן. אז אותו דבר לכאורה היה צריך לאסור, גם הריגת קינים. והתשובה זה שבאמת יש מלאכות שהמלאכה ההפוכה לא קיימת בהן. לא בכל מלאכה יש מלאכה הפוכה. אנחנו יודעים שיש כותב, יש מוחק. יש סותר, בונה, יש סותר. מה עוד יש? יש בו זורע, יש קוצר. נכונה לכל מלאכה. אבל לא באמת לכל מלאכה יש הפך. מלאכת מכה בפטיש, יש לה הפך? אין לה הפך. זה מלאכת הסיום. מי שיעשה הפוך מסיום, יהיה לו איזה מלאכה מיוחדת? אין לו. יש כמה וכמה מלאכות שאין בהם ההפך. ואחד מהם כנראה זה הדבר הזה של מוליד. מוליד זה מלאכה חיובית, שיצרתי יצירה. אבל אם אני עושה הפוך ממוליד, כנראה שהבין הרשב"א שאין בזה איסור. ולכן, הריגת הקינה, שאמרנו שאין בה שוחט, אין בה גם את האיסור ההפוך ממוליד. לעומת זה, לייצר חיות באיזושהי בעל חיים, זה כן איסור, בסדר? ויהיה אסור לקחת בעל חיים שעוד לא התפתח ולשים אותו בתוך מדגרה או בתוך מקום חיים, בסדר? ראיתי שהפוסקים דנים האם מותר לעשות החייאה לחיית מחמד שלו. לא יודע איך עושים את זה בדיוק. אז זה תלוי אם באמת הוא מת או לא מת. והתשובה היא שהוא לא מת, זו התשובה. הוא עדיין חי, נכון שהוא לא נושם, אתה קצת מאיר אותו והוא חי עדיין. כן, למרות שאם תשאיר את המצב ככה הוא מת. אבל אתה בכל זאת מותר, לכן זה לא דומה לעניין הזה. בסדר, אדם שיש לו, לא יודע, אני לא יודע אם זה מצוי, ראיתם דבר כזה פעם? לעשות איזשהו עיסוי לכלב שהוא יחזור לתחייה? בסדר, ככה ראיתי שדנים הפוסקים. לא אחרי שמת, שהוא במצב ככה. מה אתם אומרים? אז מה? אז תגיד לי אתה, כן, נו. יש דבר כזה. הנה הוא אומר שיש בעגלים בכל זאת מצב שהעגל כמעט הגיע למיטה, והוא בא, עושה לו איזושהי החייאה והוא מחזיר אותו לחיים. זה שונה ממה שדיברנו, מלקחת ביצים ולהכניס... נכון. להכניס ביצים ולהכניסים אותם במדגרה. למה זה שונה? לשים ביצים במדגרה, אני יוצר חיות חדשה. פה אני שומר על החיים שלהם אפילו שהם הגיעו ממש לקצה. בסדר? זה דברים מעניינים. נחזור לעניין השאלה שלנו. איך ייתכן באמת שקינים הללו מותר לאורגם בשבת? הלא כבר גדולי המחקר אמרו לנו לפני כ-300 שנה שאין דבר כזה בעולם בעל חיים שמופרה בלי זכר ונקבה. כבדרך אגב אני אומר לכם, מה שאמרו אותם חכמים לפני 300 שנה, שאין דבר כזה בעלי חיים שאין בהם זכר ונקבה, הדבר הוא לא נכון. היום אנחנו יודעים, מה זה היום? זה 50 שנה אנחנו יודעים, שיש לנו בעלי חיים רבים שיש להם אפשרות להתרבות בלא זכר ונקבה. סוגים של אפילו סוגים של תרנגולים, אפילו סוגים של תרנגולי הודו. ויש להם מצב שהם נכנסים והם מתרבים גם בלי זכר ונקבה. זה דבר מפתיע, אבל היום דבורים, יש מינים שלמים של דבורים שמתרבים מנקבה לנקבה ואין שום זכר בסיפור. ויש תולעים רבים
שרצה מים ושרצים, אני לא יודע אם תולעים לא ראיתי, אבל אולי גם, יכול להיות מאוד שגם, שמתרבים בלא זכר ונקבה. אז מה שהיה, סתם, זה דבר שפעמים קצת מאיר אותנו. מה שנראה לנו היום, שהיא אמת מוחלטת, יכול להיות שבעוד 100 שנה, יתהפך. כמו שלרבי יצחק למפורינטי, לא היה שום צד בעולם שיש בעל חיים שהוא בלי זכר ונקבה, נכון? והיום אנחנו יודעים שיש דבר כזה. החכמים מצאו גם איזה מין קינה שמתרבה בלא זכר ונקבה. בסדר? אז קודם כל ההערה שלא תמיד מה שאנחנו רואים בחוכמת המדע, לפעמים זה משתנה. כמו שראינו את זה, דבר מדבר משתנה כל זמן. מה? המדע משתנה. ולכן, כאילו, עם כל הכבוד, גם המדע לא בטוח שהוא מוחלט. תמיד הרב יתייחס למדע בתור שצריך לקבל אותו, כי זה התפקיד שלנו. אבל בתור עדיין מקום... שיש מקום להסתפק בו. לא כאמת אחת ויחידה ואין בלתה. עכשיו, בינתיים אנחנו יודעים שכינים דווקא, כיני הראש, הם כן מתרבים רק על ידי זכר ונקבה ואין להם דרך אחרת. זה מה שאנחנו יודעים כיום. אם זה ישתנה, יכול להיות. אבל האם בכל זאת יש דרך להבין את דברי חז"ל הקדושים שאומרים לנו שמותר להרוג אותם? יש לנו שני דרכים שמופיעים בדברי החכמים כדי לבאר את הדבר. גאון מכתב מאליהו, מדבר על זה הרב אליהו דסלר, אומר חלילה וחס לומר שחז"ל טעו בשום דבר. רגע, לפני שאני אגיד את היישוב שלו, באמת מכוח השאלה הזאת, הגאון הרב אליישיב רצה להגיד שהכינים השתנו וזה לא אותה קינה, והרב מספר שהוא פגש את הרב אליישיב וניסה להגיד לו, מה אתה אומר, אפשר להתיר? והוא אומר, ואמר לי שזה קינה השתנתה, ולא יכלתי להתווכח, הרב רומז, לא יכלתי להתווכח איתו, ודל, כך הוא כותב. הרב כותב שהוא פגש את הרב אליישיב, הרב אליישיב לא היה פטפטן גדול. הרב מספר כמה פעמים, מספר פעם אחת שהוא הלך עם הגאון רב שלמה זלמן בדרך. היו הולכים ודיברו באיזה עניין, עניינים של הלכות. ופתאום עובר מהר בדרך שלפניהם בשכונת שערי חסד, הגאון הרב אליישיב, ועוקף אותם וממשיך הלאה. ואומר הרב, ראית שהוא ממשיך הלאה ולא. שלום, אמר, טוב, נגיד לו שלום פעם אחרת. אומר, אבל רב שלמה זלמן לא ויתר. רץ אליו, אומר לו, רבי יוסף שלום, תגיד לנו שלום. סובב, אמר, שלום עליכם. ואמר, טוב, אמר שלום, טוב, תודה. ככה הרב מספר, מה שבאתי לומר, הרב אליישיב היה מאוד מאוד קצרן, ולא היה מעריך הרבה. הרב אומר, גם שיש שם איתו בבית הדין. הרב אליישיב היה אומר סברה, הוא היה אומר לו, תכתוב. הרב היה כותב מגילות על גבי מגילות, עד שהיה בה. והיו יושבים ביחד בבית הדין. וזה היה שתי עולמות שהיו נפגשים ביחד. עכשיו, הרב אליישיב רצה לומר, באמת אולי נגיד שזה קינה אחרת. הרב אומר, אנחנו לא צריכים לקחת את הדברים הללו כדברי המדע, כדברים מוחלטים נגד חוכמת חז"ל. במיוחד, פרשת שבוע שעבר אנחנו מזכירים איזה בעלי חיים יש להם פרסה. ואיזה בעלי גירה. אנחנו רואים ששוב, 3,300 שנה ניתנה תורה, ומאז כמה בעלי חיים התגלו, ולא זז דבר. שאין לנו שום בעל חיים שמעלה גירה שמפריס פרסה ולא מעלה גירה חוץ מחזיר. ואין לנו שפרסות לא יעלו חוץ מגמל וארנבת. ומה שכתוב בתורה, וזה לא יאומן. וכי הגמרא אומרת, וכי משה היה זואולוג? היה זואולוג, זה תורה מן השמיים. והתורה הסתכל באורייתא וברא עלמא. התורה ניתנה מן השמיים, והתורה היא קודש קודשים. ועכשיו יש לנו פה דבר שמסור לחז"ל להתיר את הכינים, ואנחנו לא יודעים למה. אומר הרב, מה שמסור לחז"ל להתיר, אנחנו לא נזוז ממנו ימין ושמאל בגלל כל מיני חוכמות. כיוון שחז"ל אמרו, מוסיף מכתב מאליהו סברה יפה ודקה. אומר, הדבר הנראה לעיניים הפשוטות, שלא היה פה זכר ונקבה, הדבר מגיע עם כל מיני מחקרים, אמפיריים ומדעיים, איזה יופי. אבל הוא אומר, התורה לא תמיד ניתנה בכלים מדעיים. התורה הרבה פעמים ניתנה לנו דווקא בכלים שלנו בני אדם. הגמרא אומרת לשון, דיברה התורה כלשון בני אדם. כשהתורה ניתנה לנו, ניתנה לנו בצורה שעם ישראל מבין אותה. התורה לבשה פנים בצורה שעם ישראל מבין אותה. זה דברים עמוקים, אבל דברים מאוד מאוד נכונים. שהתורה ניתנה לנו. ידוע, אני אזכיר משהו דומה. הפוסקים דנו כבר לפני 50 ו-70 שנה במים שהיו במדינת ניו יורק, שהיו בהם אילו תולעים זהירות, לא חיידקים, תולעים זהירות ביותר, שלא ניתן לראותם, אלא על ידי מיקרוסקופ. יצורים חיים במים, ו-
והיו פותחים את הברז, וזה לא היה עובר שום סינון. שום מסננת לא הייתה מסננת את זה. והיו דנים, אולי צריך להרתיח, אולי צריך לעשות כל מיני דברים. הרי הרשב"א אומר שאם אני מבשל בחוזקה, אז גם היצורים שהם בריאה, הם מתפרפרים, והם כבר לא נהיים בריאה. אז היו שרצו להחמיר, לבשל בחוזקה את המים, וחומרות על חומרות. והכרעת רוב הפוסקים שהיו בזמנם, אמרו, לא, אומר, דיברה תורה, לא ניתנה תורה למלאכי השרת, התורה דיברה לנו, בני האדם, בצורה הניכרת לנו. והתורה אמרה לא לאכול כל שרץ. שרץ המים דיברה על שרץ שאפשר לראותו. והיא לא דיברה על שרץ שאי אפשר לראותו. אומר, כיוון שכך, נבין גם את עניין הקינים, שקינים אי אפשר להכיר בהם בקלות את העניין הזה של הפריה ורבייה של זכר ונקבה. אלה הם נראים כפורים ורבים בעצמם. זה נראה כנוצר מן היפוש. נראה, די בזה שזה נראה. לא תמיד צריך להגיע לדבר המוחלט, שהוא הדבר הכי, הכי, שהוא לא תמיד הדבר המוחלט הוא האמת. האמת לפעמים זה הדבר הנראה. כך כתב הגאון הרב אליהו זיסקין. גם הרב משה לוי דיבר. הרב משה לוי גם מוסיף, ואני מזכיר משהו. הרב משה לוי אומר, לפעמים היה מסור להם לחז"ל שמותר, רק הם לא ידעו את הטעם. אז הם אמרו טעם בגלל שלא פרה ורבה. הוא אמר, אולי היה להם עוד טעמים. בסדר? לא כולם אהבו את הסברה הזאת של הרב משה לוי, אבל זה גם סברה, בסדר? זה גם סברה. שהיה קבלה לחז"ל להרוג קינה מותר. וכיוון שכך לא נזוז מדברי חז"ל בדבר הזה, ויהיה מותר להרוג קינה. כאין הסברה הזאת, רצו הפוסקים לדון בתולעי הניסיאקיס. שמעתם על התולעים האלה? יש, במילה אחת, מה שכתוב בגמרא. יש לנו דין, הוזכר גם בשבוע שעבר, פרשת שבוע, יש לנו דין ששרץ לא אסור, אלא אם כן הוא שרץ על הארץ. בסדר? כל שרץ שלא שרץ על הארץ, מותר. אם אתה כותף פרי מהעץ ומצאת בתוכו תולעת, זה אסור. למה? כי התולעת הזאת היא בעצם, היא שרצה בתוך הפרי כשהוא היה מחובר לארץ. זה נקרא שרץ על הארץ. אבל אם כשכתבת את הפרי, בוודאי לא היה בו תולעת. ולאחר מכן יצא תולעת מתוכו... עוד פעם, שזה לא היה בתוך הפרי. מאיפה זה בא? נעזוב עכשיו. צמח מתוכו מאליו, הדבר הזה מותר. והגאון זבחי צדק אפילו כועס על בני קהל בגדד שהם היה להם גבינה והיו חותכים אותה ומוצאים בתוכה תולעת, היו זורקים את הגבינה. הוא אומר, לא מצינו חומרה כזאת מעולם. זה תולעת שהתאפשה בתוך הגבינה עצמה. היא לא באה מבחוץ, הגבינה היא שלמה מכל הכיוונים. כיוון שכך, למה אתם סתם מחמירים? למה אתם? והבן איש חי עונה לו. אנחנו עם ישראל. אם לפי חומרה של תולעים, לא רצה להתחיל להקל תולעת הזאת, כן, תולעת הזאת לא. הוא אומר לו, זכר צדק, לא התכוונתי שיאכלו את התולעת. אבל למה צריך לזרוק את הגבינה? תוציא את התולעת הזאת, היא תולעת מותרת. כך, בעצם אנחנו למדנו שיש תולעים המותרות. אומרת הגמרא, תלוי, אם יש לי תולעים בתוך מאה הדג, זה תולעים אסורות, כי הדג אכל אותם. אבל אם יש תולעת בתוך בשר הדג, או בתוך אור הדג, אומרת הגמרא, אין בזה איסור. כך פסק מרן לשולחן ערוך, סימן פי ד', אומר מרן, תולעים הנמצאים באור הדג מבפנים, לא אם נמצאים עליו מבחוץ. אם נמצאים עליו מבחוץ, זה תולעת שבאה מבחוץ. תולעים הדג נמצאים באור הדג מבפנים, או בתוך בשר הדג, מותרים באכילה. תולעים הנמצאים במאה הדג, אסורים באכילה. בסדר? כיוון שכך... לא בדקו, בהרבה דורות לא בדקו דגים מתולעים. אמרו, זה הכל בסדר, הרבה תולעים של דגים, מה שבחוץ שטפנו, בפנים, זה לא בעיה. אבל לאט לאט התעוררו... לבדוק ולברר. יש לנו את התולעת הזאת שנקראת הניסיאקיס הזה. מה זה הניסיאקיס? זה תולעת שיש לה איזה 7-8 מצבים שהיא נמצאת בה, באמת. היא עוברת ממצב יותר גדול למצב עוד יותר גדול. והתולעת הזאת היא בעצם... יוצאת מאיזשהו פרש של כלב ים לביצים זעירות שלא רואים אותם. לא רואים אותם. הביצים הללו מתפתחות וצומחות. אוכלים אותם כל מיני דגיגים או סרטנים קטנים מאוד. החיים הגדול יותר אוכל את הסרטן עם התולעת בתוכו, מעכל את כל הסרטן ונשאר התולעת הזאת בתוכו, היא חיה, היא שורדת את זה. תולעת הניסאקיס הזאת. ואז היא גודלת בתוכו, היא עוברת עוד איזשהו שלב ועוד איזה גלגול וכל דבר כזה. והתולעים הללו, הם נמצאים בתוך מאה הדג. כל עוד הדג חי, הם נמצאים רק במאה הדג.
מרגע שבאים ודגים את הדג והדג מת, התולעת פורשת והיא יוצאת מתוך מי הדג וחודרת לבשר הדג. באו שנים של כולם. אין לנו בעיה, אנחנו מוציאים את המעיים, והדג... זה התולעים שיש בתוכו במיטה. באו, גאון, האלוהים שמעתם. שניאור זלמן רווח, שמעתם עליו? מומחה גדול לחרקים. לזואולוגיה ודברים. היינו אצלו, ראינו את הסרטות שהוא הסריט בעניין. הוא אומר, היום אנחנו יודעים שהתולעים האלה, הניסקיס, זה תולעים שבאו בוודאי, מתוך, מבחוץ, מתוך מאי הדג, ופרשו לתוך בשר הדג. איך נתיר את הדבר הזה? ובאמת, הוא כותב תשובה לאסור כמעט, אתם אוהבים הרינג? אוהבים או לא אוהבים הרינג? הספרדים אין להם ניסיון גדול בדבר הזה. הוא רוצה להגיד כמעט שכל ההרינג שבעולם זה איסור גמור לאכול אותו. כי ההרינג הזה יש בו את התולעת הזאת. וכובשים אותו עם זה ואין אפשרות לראות. וזה מכיל את זה. בעדה החרדית כתבו תשובה, אמרו אין בכוחנו לאסור את ההרינג שאנחנו אוכלים כבר כמה מאות שנים. ואומר, וגזרה שאי אפשר לעמוד בה, כמו שאתה אומר. ואומר, ומי שרוצה שיסמוך, מי שלא, אנחנו נותנים הכשר כמו שנתנו הכשר מאות בשנים. הגאון, הרי שנייה נדל נדל... נכון, אל תאכלו את זה. ומה סברת המקינים? מה סברת בעידה החרדית? הם רוצים להשתמש בסברה שאמרנו פה על קינה, להגיד אותו דבר בזה. הם אומרים, תשמע, אתה מספר לי סיפורים מדעיים, אני לא יודע, כתוב בגמרא שמה שיש תולעים בתוך בשר הדג מותר, אני אלך עם דברי הגמרא. בסדר? ככה הולכים, אומרים בעדה החרדית, ובעוד מגרגון שמזלמן גם רצה לנטות לזה, הצטפק בעניין. אין לנו הכרעה מפורשת מדברי הרב עובדיה בדבר. אבל אני רק רוצה לומר שמי שרצה לעשות היקש מקינה לתולעי הניסיאקיס, לא ברור הדבר. כי קינה, אמנם, הרב כתב להתיר בתוקף. אמר, לא, מכר הדין מותר להרוג קינה. אבל קינה יש לסברה אחרת. הזכרנו. קינה לאדם... כתוב שאדם שהורג, אסור לאדם להרוג פרעוש כשהוא הוקצו. למה? הריגה, אמרנו, היא חמורה. שאלנו, הלא הריגה היא מלאכה שאינה צריכה לגופה. זוכרים ששאלנו את זה? שאלנו, הרי זה אינה צריכה לגופה. ואמרו תוספות, לא, זה אינה צריכה לגופה חמור. זה ניכר בזה חילול שבת יותר. זה אסור אפילו לצורך. אבל עדיין, זה דאורייתא או דרבנן? זה דרבנן. הריגת קינה והריגת פרוש וכל הדברים, בעיקרון זה שוחט מהתורה, אבל זה מלאכה שאינה צריכה לגופה. ולכן, כל מי שרצה להגיד אולי נחוש, ספק דאורייתא, זה לא כל כך ספק דאורייתא. יש לנו פה מלאכה שאינה צריכה לגופה, זה צד כולה גדול בקינה נוסף. אין לנו את הצד כולה הזה בתולעי הניסקיס האלה. אין לנו את הצד, ויש פה ספק דאורייתא. ואומר הרב שניאור זלמן רווח שיש פה חשש גמור בחלק גדול מהדגים שהוא אומר שבדק ומצא, יש פה חשש של תולעים גמורות כאלה שיש בהם חשש, אי אפשר לזלזל בחשש הזה. לכן יותר נכון, מי שיכול להסתדר בלי הרינג ובלי הריח של ההרינג, יותר טוב. אני אומר לכם, יותר טוב. לגבי דגים אחרים, דג סלמון ודגים כאלה, לא מצוי בתוך הבשר, אנחנו מנקים את האור היטב, ולא מצוי הדבר, ובדגים המצויים שלנו, דגי בריכות וכו', זה לא מצוי. דרך אגב, כל משרדי הבריאות מאוד נלחמים בתולעת הזאת, כי היא עושה נזקים לאדם כשהיא חיה. ויש כאלה שאוכלים דגים חיים בכל מיני מצבים, זה עושה נזקים, אז מאוד מאוד נלחמים בזה. אבל עדיין, אחרי כל המלחמות, בדג הכבוש הזה, ההרינג, יש בו את הבעיה הזאת, אותו דבר יש בדג סול, בדג קוד, צריך לקנות... טוב, נקשר טוב, שבדג... נעשה את זה שאין בזה הניסקיס. ולא לדמות את זה לגמרי לקינה, למרות שהבאנו דימוי מסוים, להגיד שזה לא ניכר בעין, אבל גם הוא טוען שזה כן ניכר בעין. הוא אומר שהשלב הזה שהדג... אתה מוכר את התולעת, התולעת גדולה. שהיא ניכרת. אני רק רוצה לסייג. הרבה אנשים אמרו, תולעים קטנות שלא רואים מותר לאכול. אז באים, קונים תירס, קלחים, חי, אומרים, לא נורא, אפשר לאכול, למה? לא רואים. אבל זה לא דומה בכלל, נכון? למה זה לא דומה? כן, נכון, אתה לא מחפש, אתה לא רואה כלום, אבל גם אם תחפש, יכול להיות שלא תראה. לתותי, מה שאני ראיתי, אני נדהמתי. אני ראיתי תות, לא מצאתי בו שום דבר. ואחרי שהוא נראה לי, הוציא לי את הדבר, נשאר על דף לבן, ראיתי פשוט, בגודל של מילימטר ומשהו, בצבע של התות, הדמדם, רץ על הנייר. אבל לא הצלחתי לראות את זה. האם זה מותר, כי התורה לא דיברה על דברים כאלה קטנים? התשובה היא לא, זה לא קטנים. זה גודל שניכר לעין.
למה אני לא ראיתי אותו על התות? כי הוא בצבע של התות. הוא יודע להתחבות היטב. יש לו הסוואה. זה לא דיברה תורה. תורה דיברה על דבר שלפי קטנותו הוא לא קיים. אתה צריך מיקרוסקופ כדי לראות אותו. זה אמרנו שזה מותר. אבל לא נתיר כל דבר שקשה לראות. עד רבה, זה הזדמנות להתחזק בנושא הזה של חרקים. אנחנו לפני חודש אלול, להתחזק בעניין הזה, וגם בעניין של הדגים. אבל שוב אני אחזור עם עיקר השיעור שדיברנו, הריגת קנאה בשבת מותרת. ככה אמרו לנו חז"ל בפירוש. ואין לזוז מדברי חז"ל המפורשים. אותו דבר על עניין להטיל מרגליים על הדשא. יש לנו דברים מפורשים שאיתם אנחנו הולכים. אני אגיד איזה רעיון קצר לתקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה. המדרש אומר, הפסוק אומר, לולא האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים, אומר דוד המלך, לולא אותיות אלול. דוד המלך אומר את המשפט הזה, בעצם אז קמו בידי שקר ופי החמאס, אנשים רעים, באים לדוד המלך ובעידים בו עדי שקר. מה הם באו ועידו בו? אומר המדרש, ידעתי, אומר דוד המלך, שלפניך, ששכר צפון להם לך צדיקים. אבל לולא האמנתי, לא ידעתי האם אני מגיע לארץ חיים או לא. כי מה אמרו לו אותם עדי שקר? אמרו לו, אתה שפל שבאדם. אתה אסור לך לבוא בקהל השם. אתה כלום. מי אתה? אותם עדי שקר ופי החמאס. זאת אומרת, לולא האמנתי לראות בטוב השם, לא ידעתי שאני אלך לדרך, לארץ חיים, למוצא טוב. זה דברי דוד המלך, שלכאורה נוגעים לעניין של אלול, ונרצה להבהר את הדבר הזה. מה זה קשור לעניין של אלול, שזה זמני תשובה ממשמשים ובאים לקראתנו? אנחנו נמצאים בתקופה שנקראת שב דנחמתה. דיברנו על זה כמה פעמים. תקופה שהנביא מנחם את עם ישראל, ואומר להם, עם ישראל תתנחמו. תקומו מאבלותכם הגדולה שהייתם בה על בית המקדש ותתנחמו. ומתוך שב דנחמתה אנחנו מגיעים בסוף לתרתי דתיובתא, שבת תשובה, שבת דרשו, תרתי דתיובתא, שבתות של תשובה. ולכאורה נראה שיש קשר בין הנחמה לבין התשובה. ופה אני רוצה לעמוד על נקודה שיש, שנוגעת אלינו, שמתוך הנחמה אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מגיעים לתשובה. הגמרא, המדרש אומר, בעצם באו לפני יצחק אבינו שני בניו. האחד לבוש בגדי מחלצות. בגדי חמודות שלקח מאדם הראשון ומנמרוד ועוד, עשיו. כל מי שראה את הבגדים המפוארים האלה לא יכל לעמוד בפניהם. האמוראים בגמרא אומרים שאף אחד מאיתנו לא הגיע לדרגה של כיבוד אב שהיה לעשיו. והוא עומד בבגדים המפוארים ביותר עלי אדמות והנעימים ביותר, ומגיע לפני יצחק. יעקב לעומת זה לבוש בגדי עזים עם שטף של עזים, עם ריח רע חוץ מכבודכם. כתוב שיצחק אבינו מריח את שניהם. והוא אומר שהגיע עשיו, ראה גיהנם פעורה תחתיו, עם כל ההוד וההדר. וכשהגיע יעקב עם הריח הרע, הריח ריח גן עדן. ויהיה ריח בגדיו. אומר המדרש, מה זה בגדיו? ריח, אל תקריא בגדיו, אלא בוגדיו. אנחנו מודים שיש מושג כזה של ריח. ריח זה מעבר למה שרואים. כתוב שלעתיד לבוא, כשיבוא מלך המשיח בקרוב, וכתוב, הריחו בריח השם. הוא יבוא אדם לפניו, והוא לא רק יראה מה שאנחנו רואים. הוא יריח אותנו. איזה פחד. איזה פחד. זה יבוא, יריחו בריח השם. בא יעקב אבינו ומריח את הבנים שלו. מיעקב עם ריח העיזים הוא מריח ריח גן עדן. ומייסב עם בגדי החמודות הוא רואה גיהנם פעורה תחתיו. מה הוא ראה ביעקב? וירח את ריח בגדיו, אל תקריא בגדיו, אלא בוגדיו. ומה זה בוגדיו? ידוע המדרש, אין לנו זמן לספר. זה יקום איש צרורות, יוסף משיטה ויקום איש צרורות, שעשו את הפשעים הגדולים ביותר שהיה. לא היו רשעים כמותם. וכתוב שבאותו שעה יצחק מריח את ריח בוגדיו. והוא אומר, אני רוצה לברך אותך. מה זה הבוגדיו האלה? בוגדיו... בעצם, זה אנשים שהגיעו לשפל המדרגה. אבל גם אנשים, כמו יוסף משיטה, שבא והוציא את המנורה הטהורה מתוך המקדש, שאפילו הרומאים הטמאים לא העיזו לגעת. לא העיזו. ובא יוסף משיטה ומוציא, ואומר, דיי שהכסתי לבורי פעם אחת, והמיתו אותו במיתות משונות, והוא היה דבק בקדוש ברוך הוא. כלומר, גם אדם שהוא בוגדיו, שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, שהוא במצב הגרוע ביותר, יש בו את הנקודה האלוקית הגבוהה ביותר. רק צריך למצוא את הנקודה הזו. אנחנו נמצאים בתקופה של נחמה.
נכון, אבו דרעם אומר, אומר, כמו משל, אומר, נחמו, נחמו עמי. ותבוא בציון, עזבני השם. נכון? אתה אומר, נחמו, נחמו. ציון אומרת, לא רוצה להתנחם, עזבני השם. ואתה אומר, ציון, אני יסוערה, לא נוחמה. כל זה מושיח. וציון אומרת, לא רוצה להתנחם, במה אני אתנחם? וזה משיבה, הקדוש ברוך הוא, אנוכי ומנחמכם. ובזה ציון מתנחמת ואומרת, קום יורי קיבה עורך, רוני הקרה, סוס אסיס באשם. זה דו-שיח שאומר אבו דרעם. והיסוד בדבר מהו? היסוד שבמה אנחנו מתנחמים, הלא בית המקדש עדיין לא פה. אבל אנחנו מתנחמים בנדה הזאת. שכל אדם, בכל מצב, השפל ביותר שיש לו, ואין אנשים, אנחנו רואים לפעמים אנשים רחוקים באמת, שבאים ומתמרדים בקדוש ברוך. אבל אנחנו צריכים לדעת שבתוך תוכו של כל יהודי יש חלק אלוק ממעל אמיתי, יש נשמה קדושה, יש חלק מכיסא הכבוד. ואומר, וזה הפתיח שיש לנו, זו הנחמה, וזה הפתיח שיש לנו לתרתי דתיובתא. אם אתה תתנחם, שתמצא את אנוכי אנוכי, תמצא את הקדוש ברוך הוא, סוס אסיס בהשם, בכל מצב. היום אנחנו פה בארץ ישראל, עוד במצב טוב, מצב של תורה, אבל בכל הדורות אנשים התנחמו. אנשים בתוך השואה התנחמו, בתוך החושך הגדול ביותר התנחמו. ובמה התנחמו? התנחמו בנקודה הפנימית שלהם, בנקודה של הדבקות בקדוש ברוך הוא, בנקודה של סוס אסיס בהשם, של דבקות בהשם. מזה אנחנו נגיע בעזרת השם לתשובה. אנחנו לפני חודש הרחמים והסליחות, יושיע הקדוש ברוך הוא אותנו. אנחנו שומעים לפעמים בשורות טובות ובשורות כביכול רעות. אנחנו צריכים לדעת שבתוך כל החושך הקדוש ברוך הוא מאיר את הדרך שלנו לקראת הגאולה השלמה, שתבוא במהרה בימינו ונזכה לגאולה פנימית של כל אדם ואדם, בעזרת השם, בעזרת השם, יישר כוח.